רוצה שנחזור רגע לאחד הרגעים היותר קשים שלנו, שהגענו לאולימפיאדה בלונדון, והייתי מוכנה, באתי ממש מוכנה, ב-150%. היית מוכנה 1,000,000%, והיית מוכנה יפה, ואני הייתי, מה זה בטוחה בך? ואני רואה מיד סתיו כדור. כאשר חשבתי, אני מתה עכשיו, מה אני אעשה? ואז ראיתי שאני מדורגת במקום 17, והתחלתי לספור את הציונים, ואז התחלתי להילחץ. והיה לילה ככה, לא פשוט נראה לי לשתינו, לא ישנו בכלל. איך את כמאמנת שלי תמיד ידעת להגיד את המילה הנכונה ולעשות את הדבר הנכון כדי לגרום לי לאסוף את עצמי ולהיות בטוחה בעצמי? שגם זה אני באופי שלי, אני לא אוהבת להפסיד. אם אני עבדתי טוב, אני בטוחה במה ש... ואת תמיד יחד איתי, מה זה את צריכה להפסיד ומשהו צריך... את עושה משהו לא בסדר, לא יכול להיות דבר כזה. בגלל זה היה ביטחון בפנים, אם את מוכנה, את תעשי טוב. כן, אני גם תמיד מאמינה שבסוף הניצחונות הם נעשים הרבה לפני, עוד באולם האימונים כשעובדים מאוד קשה, ואז שמגיעים לתחרות אז רק מראים את מה שכבר... לומדים הרבה לפני. בגלל שאת עבדת הרבה, אתה כאילו הרבה היית באולם, הרבה דרך ראש עברת, וראש שלך מאוד, את ילדה מאוד חכמה, וזה תמיד הזיכרון. זיכרון בראש, זיכרון שרירים. כשאת מסתכלת אחורה בדיעבד, יש דברים שהיית עושה איתי בצורה אחרת? יכול להיות... פחות, לפעמים מעצבנת, שאת היית ככה, אני אומרת, תעשי את עומדת. רק זה שמהתחלה, שלא היה חסר לי, היה ניסיון ככה. מה הטיפ שהיית מביאה למאמן כדי לשמר מערכת יחסים טובה עם הספורטאי שלו? מה הכי חשוב לדעתך? קודם כל, לדעת שמולך עומדת בן אדם. ודבר שני, שבחיים לא יהיה קינה לאחרים, ורק ללמוד אצל האחרים הכי טובים, ואהבה, אני חושבת אהבה. אם את אוהבת את המתעמלת שלך, את הולכת איתה עד הסוף, זה באמת ככה. מה שאת עשית איתי? כן. אני חושבת בגלל... אהבה זה חלק מאוד גדול, זה אושר גדול בחיים, זה גם לאהוב את מקצוע שלך, וזה שאת נפלת אליי ואני אלייך, זה גם בחיים לא נופל להרבה אנשים, אבל זה לא נס, אנחנו עבדנו יחד מאוד קשה, היינו פרטנרים מאוד טובים, והיה הבנה טובה ואהבה, ואנחנו ממשיכים לעשות את זה, ואנחנו עכשיו חברות טובות. אני תמיד הרגשתי שברגע שיש לי אותך, אז אני בחיים לא איפול לשום מקום. כן.